שי קדיר איתו, הנה קדיר, לא מאמין לך, שי קדיר, חרס סל, מחטיא שם, רול בצד השני, גוט נוחת עליו, יש נקודות וגם עבירה, מרגו, מרגו מתייצב מולו, עושים את זה לג'יי כהן, שוב מרחוק וג'יי כהן מדייק, באש לשעה הזאת, מאבק על הכדור הזה, תורידו מכבי תל אביב זוכה בו, קולי כמור איזה בשתי נקודות, לה מתפרצת, טכני, מרגו, גם מרחוק של ג'יי כהן ואיזה נכנס לשלשה, ג'יי כהן יד מצוינת, שלשה שנייה שלו היה. עבודה טובה, תישארו מרוכזים, תגיעו לכל ריבאונד, תדעו מתי לרוץ, מתי לשחק יותר לאט, תזיז את הכדור והכי חשוב תשמרו על הכדור. מרגו בצד השני. גוסמן, יש לו זמן לכוון, וקולע את השלשה. בסוף ייכנס. נפצע, נפצע. בציון החסרה שחקן, מכבי תל אביב קדימה אל הטבעת. הנה הנקודות של זוסמן. איזה כדור. זוסמן, גומר את זה, נהדר. אסיסט שביעי. שמיני. קרדיט להגנה של מכבי שמרחיקה את נס ציונה מהסל. רול מנסה מרחוק, וקולע פה. רול, שלב. ווייט לוקח את זה, מקפיץ, מאבד את הכדור. הוא הורג אותם, וגם יש פה עוד פציעה. נניח את זה. מרגו ממהר בצד השני, לנוריס קול, זריקה חופשית, הוא מדויקת. ומכבי תל אביב. מרגו. נימה לסגב. כן, עוד אסיסט. בפיינל פור, יא. סגל. מצויה. טוב, אנחנו 2:56 על השעון. הולך לג'יי כהן. חב שם על ידי זנה. טיוס לריבאונד, ומכבי תל אביב יש לה זמן לכל התקופה. עוד אסיסט. הולכים פנימה לטיוס, ופרגו לא יוותר על עוד אסיסט. אתה זוכר את האסיסט של גרי לרייס?